חודשים רבים עברו וחלפה שנה. מאז ששאולי עזב את השכונה, הגיעו אלינו המון שמועות שהוא לא אכל כבר כמה שבועות. ומישהו סיפר שמישהו קרא שבעיתון כתבו שהוא חי במערה. ומישהו סיפר שמישהו קרא שבעיתון כתבו שהוא חי במערה. נכון. מי מתגעגע לשאולי השועל? אני לא. גם אני לא. גם אני לא, למשל. מי מתגעגע לשאולי השועל? אני לא. גם אני לא. גם אני לא, למשל. פתאום המחשבות קופצות לראש, אני לגורלו לא מתכוונת לחשוש. אולי הוא חולה, אולי הוא פצוע, אולי הוא צמא, אולי לא רגוע. מה עלינו הוא יודע? אולי הוא קצת מתגעגע. מי מתגעגע לשאולי השועל? אני לא. גם אני לא. גם אני לא, למשל. מי מתגעגע לשאולי השועל? אני לא. גם אני לא. למשל, שועל.